בסרטון של היום סיימנו את הסיזנס ופתחנו את החבילה הכי מטורפת במשחק. אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, אם אתם אוהבים את התוכן, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, זה עוזר לי בטירוף, תנו גם בלייק על הדרך ויאללה, בואו נתחיל. אז מי שראה את הפרק הקודם במסע של גבאי ראה שעשיתי 6-0 בפוטש די בקלות עם הקבוצה החדשה שלי, אני נותן לכם לזכור את זאת הקבוצה. ובסרטון של היום אנחנו סוף סוף סיימנו את הסיזן שנגמר בעוד כמה ימים, ויש פה את החבילה כרגע הכי מטורפת במשחק. ראיתי אנשים שהוציאו מזה דברים מדהימים, אז מקווה שגם אני אצליח לפגוע פה. ובואו נראה מה יש פה. חוץ מהחבילה הכי גדולה במשחק, יש פה עוד כמה דברים. יש פה small prime gold player spec, יש גם rare player spec, חבילה של 50,000 untradable, 85 כפול 2, גם נייס. והחבילה הכי טובה במשחק, יש פה שני שחקנים די טובים, במיוחד קוניה, שהוא וואי, הוא מתחבר לי לנעימה, אחי. יאללה שלו, כמה יכול לשחק? בואו נראה, אי אפשר לראות אפילו. איזה רוע לב, אי אפשר לראות על מה אני מבטר. אנחנו ניקח פה את ה-86 כפול 3, שראיתי אנשים שמוצאים פה דברים באמת באמת מטורפים, ובואו נקווה שגם לי את המזל הזה, ונקבל איזה אמבפה ויני, ונתחיל להסתבך איך אני בונה קבוצה חדשה עם השחקנים האלה. אז אובג'קטיבס, בואו נראה אם יש לי עוד משהו באובג'קטיבס, שאני לא פספס פה כלום. טופ דיפנס, 80 כפול 2, ועוד משימה אחת אני צריך לעשות, בשביל לקבל, רגע איפה זה? צריך לנצח 6 משחקים בסקואד באטלס, או ברייבלס, שיש לי 3 שחקנים מליגה צרפתית בהרכב, ואז אני מקבל גם גולד פלייר ספק, וגם את דנילו פררה הזה, שכרגע אין לי כל כך מה לעשות איתו, אבל הוא פאודר טוב. וזהו, לקחתי הכל, 7 בסטור. בואו נתחיל לפתוח חבילות ונראה אם יש פה באמת משהו מעניין. נתחיל עם ה-small prime gold player spec. אני רוצה צבעים, אני רוצה היום אייקון, יש אייקונים בזה. CM, זו בחורה נראה לי. נראה לי. לא, זה גבי. גבי וראול דה תומאס. ממשיכים עם ה-small electrum, ואחרי זה נלך על ה-rare player spec, ונמשיך הלאה. small electrum. מה זה הדגל הזה, אחי? מה זה, איראני? מה זה היה? לא, זה לא איראני נראה לי. אלמירון. איזה דגל זה, אחי? פרגוואי, אני מת. איזה דמות יצאתי. חבילה הבאה. לא, יש פה 78 כפול 2. אפשר לקבל משהו, אבל סיכוי די נמוך. בוא נדבר תכלס. גול קיפר. מ-BVB. זה או קובל או בורקי. בוא נראה מי זה. קובל. קובל הוא 87. חבילה כזאת 87 זה W רציני, אחי. ופלחין חכה. ממשיכים, רייר פלייר ספק. לא, 80 כפול 2. אחרי זה נגיע לרייר פלייר ספק, 80 פלוס כפול 2. מנה. לא, מנדי. מנדי? כן, מנדי. מנדי 82 או 83? 82. הגענו לחבילה של 50,000 לדעתי. כן, רייר פלייר ספק, אחרי זה 85 כפול 2, ואז החבילה המטורפת 86 כפול 3. רייר פלייר ספק, חבילה של CB. בבקשה, בבקשה. לא! לא, אחי, לא מאמין, לא מאמין. ונדייק עכשיו, גם אם הוא אנטרייד, הייתי מוכר את שלי, אני לא מאמין לך בחיים, לא מאמין. איזה קרוב היינו, יאללה. איך אני קונה ונדייק באחת מהחבילות האלה? טוב, מתחיל עם 85 פלוס כפול 2, תן לי צבעים, אין צבעים. בבקשה, 85 פלוס כפול 2, RB ווקר? לא. דאבל? דאבל ווקאוט, יש דאבל ווקאוט. בבקשה, ברונז ו... תן לי לראות איזה אמבפה, פליז. פליז. נו, באמת, נויר, אחי. נויר 87. איזה וסה. איזה דיכאון. לא בשביל זה הגענו לפה היום. לא בשביל זה. הגענו בשביל החבילה הזאת. 86 פלוס, כפול, 3 שחקנים. פליז, יאי. תן לי צבעים. אין צבעים? אני לא מאמין לך, אחי. דונרומה, רגע, דונרומה ו... דונרומה 88. בבקשה. אה, 87. בבקשה, אמבפה. פליז, אמבפה, אהלנד. אין לי מה לעשות עם אהלנד, אמבפה, תן אמבפה. מי זאת? בבקשה, אנסן. לא מאמין לך, בחיים, לא מאמין לך. תן לי לפחות רפאלה ומתחת. מי זאת, אחי? זאת החבילה הכי מטורפת שיש היום, ומי זאת? 13,000, מה אני פאקינג רואה? אז לצערי נשארנו עם אותה קבוצה, בלי אמבפה, בלי כלום, אכלנו עקיצה מהחבילה הכי טובה במשחק, אבל לא נורא, יש לנו וויקנד שלם עוד להמשיך, ויאללה, בוא נתחיל. סליחה, לא נתחיל, נמשיך, כי אנחנו ב-6-0. איזה בסה, ראיתי אנשים מקבלים R9, אמבפה, עניינים, בלגן מהחבילה הזאת, ואני שום דבר. בוא נראה נגד מי אנחנו במשחק השביעי, בונו בשער. כנראה שיש לו את נאמר, כן, או סימן הזה 90, וואו. יאללה, ברו שחק, נראה לי שהוא בבעיה קטנה. לא, ככה. לא כך.
אתה חוגג, מה אתה חוגג אחי, איך אתה מקבל גול, מה אתה חוגג? בבקשה אין אופסייד? לא, אנסן. אין, תמשיך להניע. תמשיך להניע אחי, תמשיך להניע ולחגוג, מה אתה חוגג, יא בן אלף, מה אתה חוגג? רולפו. אימאלה, רולפו, אני אוהב אותך. לא! יאללה, תגיד לקרנות 6-6-2-6. נו, באמת. לא, תודה רבה באמת. רולפו, אני אוהב אותך. יאללה לקבל. צריך כדור אחד טוב. וואי, איזה כדור. וואי, איזה כדור. איזה כדור, אנסן. למה אתה חוגג? אמרתי לך לא לחגוג. לא לחגוג. או, איזה שחקן מציק הוא, נו. לא משנה. בבקשה. יש. אין על חוצים במשחק הזה. אין. יאללה, רייג' קוויט ראשון לסרטון הזה. יש לנו את זה. יאללה, 7-0. מניאן בשער, קימפמבה, טומורי, גורצקה, ארי קיין 92. מעניין אגב, ארי קיין הזה, אחי. אוי, זו שליחה. בבקשה, תסיימי את זה. בטח. יפה. אתה ילד ברחבה, אני אוהב את זה. איזה גול יפה. 3, לא תצח. בוא תלך לעשות שיעורים, רולפו תשלח אותך לעשות שיעורים אח. סוף סוף, ב-4-0, יש רייג' קוויט. סאן רואו טו גלורי, בוא נראה את המתחרה שלי ברואו טו גלורי. דונרום אבלן, ואן דייק, 188, רודריגו, ואם זה רואו טו גלורי, דאבליו. יואו, איזה הנאות, הצליקו לצפות בפלדמן. איך? די, נו, באמת. פליז. יש. בוא נעשה את התרגיל עם ואן דייק או משהו. נו. יש. Let's go. איזה דקה חשובה. יש, סיימנו את זה. וואי, זה משחק קשה. משחק קשה וטוב. רק אני מדבר, למה אני מדבר, אחי? נראה לי עכשיו שזהו. עכשיו נראה לי... הוא לא יחזור. מה אני עושה? אתה יודעת? אתה יודעת מה אני עושה, אחי? מה אני רואה? לא מאמין. יואו, זה הצלה. מה זה הטעויות האלה? בבקשה תחטוף לו. פליז תחטוף לו. פליז תחטוף לו, אני לא מאמין לך. איזה שטות. זה טמבל אני, אלוהים. מכניס ויני, אולי יציל אותי, אני יודע. יש לי פה, דש לי קול. בבקשה! יש! יאללה, יש! כמעט אכלתי פה כאפה של החיים. טוב, נלמד מהטעות הזאת. וואי, הייתי צריך לחכות כמה דקות, הלב שלי עדיין דופק מהמשחק הקודם. נגיע לה נגד ביתר ירושלים, משחק על ה-10. אליסון בשער, מיליטאו, קאיו, ברונו, מי זה קאיו? אחי, ויני! ויני לא מושל, נייס. וואו. וואו, איזה יופי. אתם יודעים מה אומרים על חוצים אצלנו. חוצים זה גול. איך הוא עשה את זה, אחי? איך הוא עשה את זה? קדימה. נגמר, אין רייג'ים היום. אתה עושה פאוז.
אתה עושה פאוס כדי לצאת? יופי. 10-0 הצלחנו. עכשיו עוד 10. ברקו FC. המשחקים נהיים באמת קשים כמה שיותר. אליסון בשער, בלן. איך אני אשחק נגד הבלן הזה? טונלי, גיורו, נוניז, דמבלה, נוניז. יפה, מעניין. נו, אנסן! אם לא את, כפר עלייך, פעמים בלב. מה אני רואה? וואלה, אני עובד איתם. אוי. חזר, משחק. אנסן, יש. מה אני רואה? מה היא עושה שם? מה היא עושה שם? רולפו, מה? תודה רבה, שופט. יאללה, פועל תל אביב. אליסון בשער. ידעתי לפני ש... וואו, ואן דייקס, וואו, אמבאפה. וואו, אחי. מה זה פדרה הזה? כמו שראיתם ליריב שמולי יש קבוצה מטורפת, בא לכם גם? תכירו את פוטגוט, אתר ישראלי לקניית קוינס. אז למה לקנות דווקא אצלם? א', פוטגוט פיתחו את שיטת הטריידים ולכן אין שום סיכוי לבן, גם אני וגם הם מתחייבים על זה. ב', הם מעבירים לכם את הקוינס במהירות מטורפת. ג', הם זמינים עד 12 בלילה והכל כמובן בעברית. ודבר אחרון והכי חשוב, יש לכם עכשיו 5% הנחה על כל האתר עם הקוד גבאי. אז אם בא לכם, יש לכם קישור בתיאור, אז בואו נחזור בינתיים לסרטון. וואו, איזה אקסטרה פסים, אחי. מה אני רואה? כל חשוב, אחי, הוא שחקן טוב עם קבוצה טובה. אנסן! עם השלישי! ועם הרייג' קוויט. אז חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אנחנו כרגע על 13-0 במסע של גבא עם הקבוצה המטורפת שלי. בסרטון הבא נסיים את כל המשחקים ונפתח את הפרסים בתקווה לעשות פה רנק אחד. אז אם נהנתם מהסרטון הזה, יש לכם פה עכשיו סרטון שאני בטוח שתיהנו ממנו גם. אז אם בא לכם, תלחצו פה.